הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. אלו הם החברים, בשעה שיושבים יחד, ואינם נפרדים זה מזה. מתחילה הם נראים כאנשים עושי מלחמה, שרוצים להרוג זה את זה. ולאחר כך חוזרים להיות באהבת אחווה. הבורא, מה הוא אומר עליהם? הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. המילה גם באה לכלול עמהם השכינה. ולא עוד, אלא הבורא מקשיב לדיבורם ויש לו נחת והוא שמח בהם. מתוך זוהר לעם, פרשת אחרי מות.